כן. באמת ככה לחשיבות העניין, גם מהבחינות המעשיות שלו, מהבחינות הרוחניות שלו, אז ביקשנו באופן יותר מיוחד ש... מי שיודע פה על עוד אנשים שחברים שנמצאים באזור ואם לא פה, אז הדברים הם חשובים, לשלוח להם הודעה, שיעשו מאמץ לבוא במיוחד לעניין הזה. כידוע לכולם, אנחנו ביקורות סדירות של משרד הדתות, ובגלל שלא עברנו את הביקורת, למרות שהיינו ממש קרובים, אבל זה לא עוזר. אז היום קיבלנו את הנתונים, ההודעה הרשמית ודיבור איתם שבאמת זה לא עבר, וגם את האמירה הברורה של הצפי בטווח שאנחנו לא יודעים, יש אומרים שבועיים הקרובים, אבל זה תלוי בם, זה לא תלוי בהם, זה לא תלוי בנו, לביקורת נוספת, שכמובן הצד הפשוט והמסגרתי של הדברים, מי שעוד לא הבין, המשמעות שלא לעבור פעם שנייה היא עצירת תקציבים מיידית למספר חודשים לפעמים. קחו בחשבון משהו כמו, אני לא זוכר בדיוק את הסכומים, אבל משהו כמו 70 אלף שקל בחודש, כפול כמה חודשים עד שהם משכנעים ומבקשים ומתחננים ואיכשהו לוחצים ובסוף מסכימים להפסיק את זה, זה יכול להגיע בקלות. מספיק 3-4 חודשים, ושתגיע, כולנו יודעים לעשות חשבון. מבינים שהסכומים האלה זה לא סכומים שהולכים ברגל, עובדים מאוד קשה כדי שנוכל להחזיק את עצמנו. ולכן, קודם כל באמת בצד נתחיל מהצעד באמת הכי קריטי כרגע, המעשי, שאנחנו בעצם מעכשיו עוברים להתנהל בנוהל של סדקים כמו שיש בצבא, שזה אומר נוהל מאוד מאוד פשוט. אנחנו יודעים על סך האנשים ש... במקרה הצורך שחייבים לנסוע לדברים דחופים, יכולים גם לא להיות פה ועדיין נעבור את הביקורת. ופשוט הנוהל שנעשה, ביקשנו מהמפקד, משה סברי, שיקח את האחריות על הדבר הזה. אנחנו כל בוקר הוא מנהל רשימה שיודעת בדיוק כל יום, לא רק כל בוקר, למעשה כל היום. יכול להיות שמישהו צריך לנסוע למספר שעות. כל מי ש חייב לנסוע, אנחנו נדרג את הנסיעות ברמה של קריטי. קחו בחשבון שיש פה גם אנשים שהם חולים או לא ברור לנו אם מילואים נחשב או לא, וכל אלה נחשבים בתוך ההיעדרויות גם אם יש להם סיבה. זאת אומרת, אנחנו מתחילים כבר עם מספר מצומצם של אנשים שפיזית לא יכולים להיות פה כרגע מכל מיני סיבות. מכאן והלאה אנחנו פשוט מתחילים להתנהל לפי הסדר הבא. ברור שכל נסיעה שהיא בקלות אפשר לוותר עליה, אז תכף נברר גם יותר לעומק את הסוגיה הזאת, אבל ברור שמוותרים עליה. ומכאן והלאה אנחנו מתחילים, אדם ישתדל
לדרג בעצמו, כל אחד בעצם גורם לחברים, פה אנחנו גם, תכף נדבר על זה, אנחנו גם מרוויחים סוג של ערבות הדדית. כי אדם שיגיד שהנסיעה שלו היא קריטית, והיא באמת לא קריטית, אז זה בסוף יבוא על חשבון חבר אחר שהנסיעה שלו היא באמת קריטית. לכן, אני אשמח לכל מי שרוצה להתייעץ איתי או עם מישהו מהרבנים על חשיבות הנסיעה, אבל רמת הדברים צריכה להיות שמשהו ברמה שנקרא לו קריטית, זאת אומרת חשובה מאוד מאוד. כל אחד יגדיר את זה לעצמו, יש דברים רפואיים מאוד מאוד חשובים שנקבעו לפני חודשים רבים והתור הבא ייקבע בעוד חודשים רבים, יש עניינים משפחתיים מאוד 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 דחופים, ועל זה הדרך כל אחד מכיר את החיים, מכיר את עצמו, וידרג את זה בצורה כזאת שיגיד, יש לי צורך, נקרא לזה א', ב', ג', יבוא למשה, יגיד לו, יש לי צורך א', הוא כמובן לא צריך להגיד לו שום דבר מה ולמה, ואני נוסע בשעה הזאת וחוזר בשעה הזאת, אז הוא יודע שמ-3 בצהריים עד 7 בערב, ביום שלישי, האדם הזה יש לו א', והוא לא יכול להיות פה, וכשהמכסה תיגמר, אז אנחנו מקווים שקודם כל ניתן, הוא ייתן קודם כל, מה זה הוא ייתן? כמובן אנחנו ניתן, כולנו ניתן, קודם כל לכל האלפים לנסוע, ואם אחר כך יש עוד מספיק מקום, אז ניתן גם לבטים לנסוע, שזה חשיבות, חשוב, אבל לא קריטי, אבל חשוב, חשוב מאוד. ויש גימל, שזה בינוני, די חשוב. בזמנים נורמליים אולי, אולי באמת היה ניתן לנסוע לדבר כזה, היה אפשר להתלבט, אולי גם ההחלטה הייתה שנוסעים. אבל במצב שנוצר עכשיו, זה תלוי, אם אין הרבה א' וב', אז גם ג' יכול להיכנס, והוא יכול לנסוע ויש מספיק בסדק. ואם לא, אז מישהו בצורך ג' יוותר, כדי שמישהו בצורך א' וב' יוכל לעשות את מה שהוא צריך, את מה שהוא צריך לעשות. זה קודם כל נראה לנו הדבר הכי הגיוני להתנהל בו, כדי שעד שיעבור זעם, עד שפשוט נעבור את את הגל הזה. אבל כשקורה כזה דבר, אני חושב שאנחנו לא יכולים לעצור ככה ברמה הזאת. אגב, צריך לדעת שכבר היו דברים מעולם, שביקורת שלא עברה ואחר כך עברה, לא בשמיים שחודש, חודשיים, שלושה אחרי זה, מישהו שמה שנמצא באיזשהו משרד כזה או אחר, יגיד לעצמו, את אלה אני בודק עוד פעם. כי הוא צריך הרי להחליט, יש לו הרי מאות מוסדות, עשרות רבות של מוסדות, הוא לא ילך לכולם. מי שעבר בקלות פעם ראשונה בצורה טובה, סביר להניח שעוזבים אותו והוא כבר הראה על ההתחלה שהוא זה. מי שככה ככה, צריך לקחת את זה בחשבון, גם שזה לא נגמר, הסיפור הוא לא נגמר, גם מהבחינה המעשית שלו. אבל אני חושב שבאמת כולנו, כל אחד מאיתנו שקורא לו אירוע כזה או אחר בחיים, לא שהאירוע הזה חלילה, ברוך השם, כולנו, כולכם, אתם מדביקים מהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום, והכל בסדר, אבל בכל זאת משהו שקורה לך, אתה מנסה לחשוב מה אני יכול לקבל, איזה מנוף, איזה מנופים אפשר לקחת מהסיפור הזה באמת יותר לעומק, ולא לעצור ברמה הזאת של וואלה, איזה בסה עכשיו, איזה מין עוצר יציאות כזה, התחיל להיות פה אלה שהיו בצבא, יזכיר להם את הצבא, ואלה שלא היו בצבא, הם בכלל עוד לא יודעים מה זה בכלל הדבר הזה. ישיבה ידוע כדמקום חופשי, יש לנו תמיד כזה את הנחת הזאת, את הפת בסלו הזה שאפשר לנסוע, ופתאום אפשר להפוך את זה ככה לאיזשהו שיחת היום של ככה איזה מין סוג של קוטראי כזה, או איזה מין מצב רוח כזה לא טוב על המצב שנמצאים בו. ואפשר, כמו כל דבר בחיים, לקחת את המצב ולהגיד, אם כבר נקלעתי אליו, בוא נסה לחשוב ככה באמת בצורה יותר גבוהה, מה אפשר לקבל מהדבר הזה. אני חשבתי בניעתי, חשבתי על 4 נקודות, כל אחת ראויה לשיחה ארוכה, אבל לצורך העניין, אני מקווה שאני משתדל
לעמוד באמת בכל דבר בקצרה, ושבאמת אולי כל אחד ואחד מאיתנו ייקח מהדבר הזה משהו. אז באמת הדבר הראשון, הזכרתי אותו קודם, יש פה באמת ברמה, קודם כל באמת הכי במוסר הטבעי הפשוט, יש כאן ערבות הדדית. זאת אומרת, אין כמעט מצב כזה בחיים, בישיבה, שאתה צריך לעשות חשבון על הנסיעה לטובת, נגיד לוותר הנסיעה שלך לטובת מישהו אחר. אין דבר כזה, כי למרות שמבחינה אמיתית זה בעצם, כמו כל הדברים פה, הם בעצם צריכים להיות כל הזמן. זאת אומרת, אם אנחנו, ואנחנו בעזרת השם, אני מקווה, אנחנו כאלה, אנחנו נהיה כאלה ונהיה עוד יותר כאלה, בעצם זה משהו שכל השנה כולה צריך להיות ככה. כל אחד בעצם צריך לומר לעצמו, לחשוב לעצמו, לפני שהוא נוסע. הרי כולנו יודעים כבר, דיברנו על מה אנחנו עושים פה, זאת אומרת, מה מחייב אותנו להיות פה, מה הגדרים, מה המסגרת שנמצאת פה, ובעצם בצורה לא רשמית, זה צריך להתנהל ככה כל הזמן, שאם אנחנו תמיד ניסע, כל אחד ייסע, באמת רק לדברים הדחופים, וכל אחד יוותר על הדברים הלא דחופים, אז בעצם הוא בזה שהוא יוותר על הדברים הלא דחופים, הוא יאפשר לאחרים לנסוע על הדברים הדחופים, ותמיד להיות כאן, אני היום הבריק לי הפסוק, בכל עת יהיו בגדיך לבנים. זה פסוק, נדמה לי בקהלת, שחז"ל דורשים אותו על כמה דברים שאדם צריך להיות תמיד מוכן אליהם. יש דברים כאלה בחיים, לא מזמן אמר לי את זה מישהו שהתקילו אותו באיזה, בא לבית כנסת, אדם בן תורה, בוגר ישיבת הסדר, והוא איש מעשה, ובבית כנסת פתאום הזה שאומר את הדבר תורה, שזה רב שאומר דבר תורה לא הגיע, וביקשו ממנו להגיד דבר תורה. אז הוא אומר, למד בישיבת מצפה רמון, אומר שהרב קוסטינר, נגיד בשם אומרו, היה תמיד אומר להם, תור בני תורה, תמיד צריך שיהיה לך איזה, תמיד שיהיה לך איזה דבר תורה. תמיד לך שיהיה דבר תורה בכיס, בכל עת יהיו בגדיך לבנים, תמיד שיהיה לך איזה משהו. פרשת שבוע, מיום חמישי תתחיל ללכת עם משהו בראש, לא יודע, פתאום תגיע לאיזה מצב, פה יש כאלה שמכירים את זה מהטרמפים, יש כאלה שבטרמפים אוהבים להתקיל, ובשולחן שבת, זה כבר לא התקלה, שולחן שבת כבר ההורים, לפעמים כבר אתה יודע מראש כבר שיגידו, נו, באת מהישיבה, ולפעמים זה בבית כנסת, ככה אין מי שיגיד, בכל זאת, תורה של ציבור, בכל עת יהיו בגדיך לבנים, שיהיה לך דבר תורה בראש. אז אני אומר, בכל עת יהיו בגדיך לבנים, ישיבה בעצם צריכה להתנהל בצורה כזאת, שבכל עת ועת היא מוכנה לביקורת. ואת זה, קודם כל היא עושה בצורה הזאת, שבאמת, בעצם בלי, לא בצורה רשמית, בעצם כל הזמן מוותרים אחד לשני. זאת אומרת, תמיד כל אחד מונע את עצמו מה... כדי שהכלל יעמוד בביקורת ולא חלילה ייתקע ואחר כך יהיה בעיה כללית ציבורית מאוד גדולה, אז כל אחד קצת עוצר את עצמו מהדברים האישיים שלו, בזה הוא מאפשר לאחרים לעשות, ואנחנו בעצם לומדים פה ערבות הדדית. אז אנחנו מהשבועות האלה, הימים האלה, השבועות האלה שלפנינו, בעצם יכול להיות שאנחנו יכולים לקנות קניין עצום, באמת בפן הזה הפשוט של ה... איך חיים כחברה, איך חיים כחברים, איך חיים כציבור, ובעצם ממש עוזרים אחד לשני בהתנהלות היומיומית לדברים הדחופים שבהם כל אחד חייב לעשות אותם על ידי זה שהאחר מוותר על הדברים שלו. וזה באמת ממש ברמה הפשוטה של דרך ארץ, של חברות, אנחנו ככה דרך הרגליים בעניין הזה עכשיו נוכל אולי להתרומם לרמה הזאת ואולי ניקח את זה ויצא לנו מאז יצא מתוק מאוד יצא כתוצאה מהדבר הזה. אנחנו ככה הולכים יותר לעומק עם העניין הזה, אז אנחנו מתחילים בעצם אולי מתוך הדבר הזה להבין באמת, לנסות לקחת את זה כמקפצה, להבין יותר לעומק את כל מה שאנחנו עושים פה כל השנה וכל השנים וכל המפעל הגדול הזה של ישיבות הסדר.
ושיחה, אני יכול לתאר שיחה מיני רבות שבמשך השנים יצא לי לצערי, אבל זאת מציאות ואני שם אותה פה ככה על השולחן לפני עצמנו, כדי שבאמת בעזרת השם נתרומם מתוך הדבר הזה. והשיחה מתנהלת פחות או יותר בצורה הזאת, נגיד שאדם בא, חור מהאישי בא, ברוך השם אדם שמשתף פעולה ובא ומדבר על הנסיעות שלו, כי כמובן הדבר הכי קשה זה מי שפשוט עושה דין לעצמו בלי לשאול ובלי להגיד, ואז בכלל אנחנו במצב הרבה יותר חמור. ברוך השם אנחנו מדברים על אדם שמרגיש מספיק בנוח, מספיק מרגיש את החברות שלנו, את הקשר שלנו, כדי לבוא ולהגיד, לפי תומו, לבוא ולהגיד, אני, יש לי איזה משהו ביום מסוים, יום שני, ואחר כך, או ביום שלישי, ושבת עם אלה, אני חושב להיות בבית, אז חשבתי כבר שאם זה, נגיד, נסיעה ביום שלישי, ושבת חופשית, אם אין לי בבית, דרך כלל כבר אני עושה יום חמישי אחרי הצהריים, מקום קצת רחוק, איזה שעה וחצי נסיעה, שאני אסע, שאני אחזור ביום וחצי, חשבתי אולי כבר לעשות גשר, הייתי כדי לעשות גשר. דבר שאני בטוח שלרבים מאיתנו, בצורה כזאת או אחרת, זה עובר בראש, ולפעמים זה לא רק עובר בראש, אלא זה גם נמצא, זה גם עובר ביד, ברגל, וזה קורה. בשיחה כזאת, אתה לפעמים מתחיל באמת לשאול את ה... מתחיל לנהל ככה את השיחה, שמאוד מהר אנחנו מגיעים, אם היינו, אתם יודעים מה, עזבו את הצבא. צבא מסגרת, מטורפת, משוגעת לגמרי, אבל זה בכלל נשמע זוי מי שהיה פה בצבא. תארו לכם שאתה אגיד למפקד, אומר לך, יש לך ביום שלישי, זה יציאה לרופא, סע, ואז אתה אומר למפקד, שמע, רשבת יוצאים הביתה, נכון? אז בוא, בחייך, אבל זה... ואני כבר אחתוך כבר עד שבת, זה כבר איזה רגילה קטנה, מה? אתם יודעים מה זה, מי שהיה בצבא יודע מה זה יומיים בצבא? אפשר שמה להספיק תרגיל פלוגה ועוד איזה חצי תרגיל גדוד, ולא מדבר על מסלול פרט ועל מסלול חוליה ועל על, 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 איפה שזה לא יהיה, מסלול צוות, טנקים, וכמה וכמה שיעורים ועזרה ראשונה וקשר ותורנות מטבח לצורך העניין, שגם כמישהו צריך לעשות אותם, כמה דברים אפשר לעשות ביומיים. לא יעלה לך על הדעת, לא יתחיל בך, זה יצחיק, כאילו, מי שפה היה בצבא, אפילו מי שלא היה, מספיק שיש לו אחים ודודים וחברים, אני לא יודע מה, כדי שהוא בעצמו כבר יצחק עוד לפני שהוא בכלל שואל את השאלה הזאת. אותו דבר, תארו לכם במקום עבודה. אתה בא לבוס שלך ואומר לו, תשמע, יש לי ביום שלישי, זה תור לרופא, אני כבר אסגור את השבוע כבר, אתה יודע, יום חמישי, יום שישי, הרי לא עובדים במפעל אצלנו. אז אני גם, ב-50, גם כבר, אני כבר עושה גשר, כבר אין טעם לזה. כל אחד יצחק, כל אחד פה מכיר, כל אחד יודע את ההורים שלו, כל אחד יודע מה זה באים, שמים כרטיס, דורקים כרטיס, 8, 5, כל שעה נמדדת, היום משרד החינוך, אופק חדש, כל שעה מודדים, זאת אומרת, אתה תיקח יומיים חופש, יש לך 14 ימי חופש בשנה, אחר כך שאתה מבוגר מאוד, יש לך 30 ימי חופש בשנה, אחרי שצברת ותק, אתה סופר כל יום, חול המועד תיקח 4 ימים, ועוד חול המועד, ותשעה באב, ופורים, ועוד הילד שלך מתחתן, אתה לוקח עוד יומיים, ועוד זה, ונגמר, ואתה מחפש עוד איזה 3 ימים לצאת ממשתך לחופש, ונגמר השנה, אתה תגיד לבוס, שרי יומיים אני לא עובד, מה, יומיים לא עובד? מייקרוסופט חייבת לעשות איזה משהו נגד אפל, חייבים לתת את כל הגז כדי לתפור אותם, אתה עכשיו פתאום לוקח יומיים חופש. במקרה שמעתי היום חדשות שהם רבים ביניהם, כל אחד עושה מכשיר יותר זה. סטודנט, לחץ, סמסטר, זה, יומיים, כל מסגרת. אז באמת אתה מנהל את השיחה, חבל להעריך בזה, זה, כולם זה ברור. ואז יוצא המרצע מהשק, שבאמת הוא מרצע מאוד קשה ואני מבין אותו. והמרצע שיוצא זה שבסוף שיחה כזאת, ובאמת אני כבר היו לי עשרות שיחות כאלה, הזקן קצת לבן, במשך הרבה שנים, מאז שאני רם ובהמשך, ראש שיבה וכל מה שאתם לא רוצים, אז יוצא המרצע מהשק שבאמת בתמימות לגמרי, הבחור שאתה מדבר איתו אומר, אבל הרב, פה אני לא מרגיש שאני מפסיד משהו, אני לא נמצא יומיים. ריבונו של עולם, איזה כאב זה לשמוע משפט כזה, אני שומע משפט כזה, באמת כואב לי, לא... אני לא כועס ולא מקפיד ולא כלום, רק כואב.
פשוט, הלב שלי פשוט נחתך. לא יודע איך לתאר את זה בכלל. אבל אני לא מפסיד פה כלום, אני לא עושה אם אני לא נמצא יומיים. זה ההבדל הגדול, שבכל הדברים האחרים, אני יודע בדיוק מה אני מפסיד. בוודאי שאני לא אעשה. הדברים מאוד ברורים, מה קורה שם בכל רגע. אבל כאן, אני לא מרגיש מה קורה בכל רגע. אני בטח לא מרגיש מה קורה כל, נגיד הפוך, אני לא מרגיש מה קורה כל יום וכל שעה, ובטח לא כל רגע. אז אם אלה, מה כבר יכול להיות? אז מחר הרב ייתן איזה סוגיה, ייתן עוד איזה וורט על אין הולכים אחרי הרוב בדיני ממונות. מה השתנה בחיים? אם אני ידע את זה או לא ידע את זה? מה השף שמייטה אומר על אין הולכים ממון אחרי הרוב? ואם אני את החצי עמוד הזה בבקיאות שהרב אלדד מתלהב ולמד, בבית, אני אלך לזה בית כנסת, שוטנשטיין, ישלים אותו, אולי אני אשלים אותו, נשתדל. וחברו אותה במוסר, בסדר, אז מה, אנחנו לומדים סייעת ישרים, יום ראשון נחזור, יום שני נחזור, ונמשיך מאיפה שהיינו, מה קרה כאילו, בוספרן, מה, מי בודק אותנו, מי בוחן אותנו לזה, לאיפה אנחנו רצים, מה איבדנו, מה קרה? לא מרגישים שמפסידים. לא תהיה, חז"ל אומרים, לא תהיה כהנת כפונדקית. איך יכול להיות שאנחנו לדברים, דברים לפעמים חשובים מאוד, לפעמים פחות חשובים בעולם, אנחנו נייחס משמעות וכולי. זה כמו שאני ממליץ לכל אחד, ואני בעצמי צריך לעבוד על זה עם עצמי, כשבן שלי בא מבית ספר, מישיבה תיכונית, אני קודם כל שואל אותו, מה קיבלת במתמטיקה או באנגלית? ובסוף אומר לו, בעצם גם גמרא יש, מה קורה עם גמרא? איך, בסדר, גמרא, כאילו בינינו ובין עצמנו. בסדר, גמרא יותר, גמרא פחות, ציון יותר, עזוב אותך, כאילו, מה זה ישנה כאילו לחיים? אבל מתמטיקה, אנגלית, את הדברים הנתפסים, הנחשבים, אבל באמת אצלנו הגמרא אומרת בסנהדרין בדף כ"ו, למה התורה נקראת תושייה, ועם פסוק, עם משלי תושייה, דברים של תוהו שהעולם עומד עליהם. זה המנוף שאנחנו צריכים לקחת מהסיטואציה שנקלענו אליה, ושרק תרים אותנו למעלה. בוא ננסה באמת להבין באמת את המשמעות של מה שאנחנו עושים פה. האם אנחנו יכולים, אני אומר, חשבתי את זה היום, אמרתי לעצמי, צריך חובה. להגיד חובה עכשיו, לא יודע, משהו, לעצור פה את כל החיים, כל אחד בסדר יום שלו, אין לו זמן, שיוסיף עוד שעה באמצע הלילה, ובחודש הקרוב, בחודשיים הקרובים, כולם עוברים הנפש החיים שער ד', שיעור א', שיעור ה', שיעור ח', שיעור י' ג'. כולם עוברים, מי שלמד ומי שלא למד, תופס את עצמו, בברוטות, חבורות, מי שרוצה להצטרף, אנחנו פעמיים בשבוע לומדים את זה פה לפני התפילה, אנחנו נמצאים כבר לקראת הסוף, אז כדאי להתחיל מההתחלה. ללמוד, פשוט, רק ללמוד את זה, אתם תלמדו את זה, אתם אחרי זה, אם רק הדברים ייכנסו לתוך הלב, שהלב יהיה מבשר ולא מאבן, ותשמעו, תקראו מה הוא כותב שם. מה הוא כותב ואיזה מאמרים מחז"ל הוא מביא, מה המשמעות של כל מילה בלימוד תורה שהיא פשוט מחזיקה את העולם, כפשוטו. מחזיקה את העולם, לא רק מחזיקה שהוא לא התמוטט, שזה גם נכון, פיזי, אלא מחזיקה את העולם מבחינת כל ההשגחה האלוקית, כל ההשגחה האלוקית בעולם, כל הפיגועים שנמנעים, וכל ההצלחות הכלכליות, וכל הדברים הטובים שקורים, וכל אלה שמתרפים, וכל אלה שבא להם פרנסה, כל הדברים הטובים שקורים בעולם זה אך ורק קורה בזכות אותם אלה שמתאמצים ומוסרים את עצמם ומתאמצים על לימוד תורה כל אחד ביחס לעצמו. שבמדרגות שלנו זה בדיוק זה, זה המקום הזה שבו אדם אין לו כוח ובא לו ללכת לחדר והוא בכל זאת מתאמץ ולומד עוד שעה. והוא כבר אומר, די, אני פה בישיבה שבוע וחצי, כבר חייב איזו התעבררות, לקפוץ לאיזה מקום לכמה שעות, ואז הוא אומר לעצמו, זה קריטי הנציאה הזאת, זה הכרחי, זה לא הכרחי, אני אתגבר, אני לא אסע, אני אלמד עוד שעתיים. זה הדברים האלה. מתוך זה, כמובן, זה הלימוד עצמו, זה בתוך הלימוד עצמו, שמדי פעם אדם מרים את הראש וחושב על זה. אפשר כל שנייה לחשוב על זה. אבל כשעוסקים בזה, כשקובעים בזה זמן, כל יום לומדים,
חצי שעה, שעה, עוסקים בדבר הזה, ומקדישים לו קצת זמן. וזה בנפשנו, כי כל ה... כולם פה מכירים, מי שהיה בצבא מכיר את זה, מי שלא, קצת פחות מכיר את זה, שאתה עומד מול חבר'ה שלא עושים, שעושים שלוש שנים, ואתה עומד מולם, ולפעמים אתה נבוך כזה, כי אתה אומר, יאללה, באמת, תראה מה זה, הוא התגייס לפניי, הוא השתחרר עוד שנה אחריי, ו... ואני פה, והוא אומר לך, מה, אתה כולך מרץ 8, 10, לא יודע, 12, מה אתה כבר משתחרר, כאילו, מה עשית בצבא, בקושי, זה מבצעית, אימון, וכבר אתה הולך, ואתה פה משהו ככה מסתובב לך פה בפנים, ואתה אך ורק בגלל דבר אחד. אני אומר לכם, זה אך ורק בגלל דבר אחד. קודם כל, דבר שאכן אמיתי ומשותף לכולם, שבאמת כואב לך עליו. זאת אומרת, אם אני, מה שאני זוכר מעצמי, אם יש משהו שבאמת כאילו עשה לי ככה, זה שבאמת סתם כואב לי על אותו, כואב לי על אותו אדם. כואב לי על זה שקשה לו והוא ככה, קשה לו. סתם, אחי, חברים, וקשה לי וכואב לי שהוא לא מתחיל להבין בכלל מה זה לימוד תורה, כי הוא לא זכה בכלל להתחיל לטעום משהו מהדבר הזה. אבל אני על עצמי, לא שלא, כל הזמן צריך להתחזק בלימוד הזה. אבל אם אתה עובד הרבה על הדבר הזה ואתה מבין מה אתה עושה, ואתה מרגיש את זה, כי אתה מרגיש את המאמץ. אתה מרגיש את המאמץ. אם זה נוגע לך פה ועושה לך איזה פרפורי בטן, זה יכול להיות שזה בגלל שאתה אומר לעצמך, אתה יודע, את האמת, וואנה, יש איזה, יש צדק, כאילו, מה, באמת מה שאני עושה זה באמת כזה, זה באמת כזה שירות. זה באמת כזאת שליחות, אני באמת מתייחס לזה בצורה הזאת. אני מתייחס לזה כשליחות, כמשימה, כאתגר, כמשהו שבאמת אני עושה חשבון, אני עושה מאמץ גדול, וזה מאמץ גדול וקשה, שלא תבינו לא נכון. אני יכול לדבר פה ולהתלהב, ולא שאני, לא בגלל זה עכשיו, זה הופך את זה ליותר קל. זה דבר קשה. אני אומר את זה תמיד, יותר קשה המאמץ הרוחני ללמוד יום שלם, אין לי שום ספק שהוא קשה כמעט יותר מכל דבר אחר בעולם. בסדר, נכון? קשה, סימן שאתה בעלייה. קשה, יש רק בלחם. וקשה, סימן שאתה עושה משהו גדול, כי הוא קשה. אז אדם תמיד צריך לבדוק את עצמו. אם הוא לא זה, אז באמת אולי שיעשה משהו אחר, אבל זה לא צריכה להיות המסקנה. המסקנה שלנו יכולה להיות שזה מתאים לנו. ואנחנו יכולים במאמץ לא גדול, הדרגתי, לאט לאט, אנחנו יכולים להגיע לזה. ואנחנו נרגיש, מה אנחנו עושים. זה כבר לא תצטרך נפש החיים. באיזשהו שלב אדם מגיע פשוט לעומק כזה של חיבור לתורה, שכבר בלי מילים ובלי הסברים ובלי כלום, הוא יודע בעצמו שהוא מחזיק עכשיו בידיו את המפתח של העולם. מסתכל באורייתא, הוא ברא אלמה, זה כפשוטו ממש. זה ככה. והוא יודע שהוא עושה שנה וחצי פחות צבא, הוא יודע שבכל רגע שהוא נמצא פה, הוא בונה בעם ישראל יסודות עצומים שבלעדיהם, אני לא יודע איפה עם ישראל היה היום. הן מהבחינה הסגולית של כן, של ההשקעה בשב שמייטה, שהן הולכים המון אחר הרוב, ששם הוא טרוד להבין למה הרוב הזה לא דומה לרוב הזה, ואיך הולכים אחרי הרוב, ומה זה הדבר הזה, שזה משהו סגולי שאתה לא תמיד רואה באופן ישיר מה זה בונה לך בחיים, והמשך בכל הדברים האחרים, בסופו של דבר כל התורה בונה לנו את החיים, בונה את האישיות, בונה את המידות, ובסוף יוצא אדם שהחברה הישראלית מקבלת ממנו המון, מקבלת ממנו משהו לאין ארוך, שהוא משלים את עצמו כמה וכמה וכמה פעמים על אותם חודשי שירות שכביכול לא היינו שם. ואין לנו לרגע אחד מצפון עם הדבר הזה. כי אנחנו יודעים בדיוק מה אנחנו עושים. אגב, זה גם פועל באופן מעשי. אני סיפרתי פעם שהמפה שלי, כשהוא שאל אותי פעם את השאלה הזאת, ואני, מה שהבריק לי זה להגיד לו איך לדעתו הסדר יום בישיבה בנוי. והוא תיאר לי סדר יום של סטודנט. גם ב-8, לומד עד 5. אחר כך יוצא קצת שיעורי בית, קצת יוצא קצת לבלות, יום חמישי נוסע הביתה, יום ראשון חוזר, וכך הלאה וכו'. יש לו 4 חודשים חופשת סמסטר, ופה מבחנים. ואז תיארתי לו סדר יום של בחור בישיבה, אמרתי לו, לפחות אני משתדל ככה להיות, ויש עוד כאלה, וזה נכון, לא כולם ככה, ויש גם אחרים שהם קצת פחות מזה, אבל עדיין בכיוון הזה, וצערנו, יש גם כאלה שלא ככה, וזה באמת שאלה. ואני מתאר לו את הסדר יום, אומר לי, תשמע, לא בטוח שהייתי רוצה את זה.
באמת לא בטוח שהיה רוצה את זה. כשאתה אומר לו מה זה אומר, איזה מסיביות, באמת איזה השקעה, מה זה לאורך יום שלם, לאורך שבועות שלמים, חודשים שלמים, מה זה זמן חורף בישיבה, אדם נכנס באלף חשבן, יוצא באלף ניסן, ובקושי יוציא את האף. נסע על מה שהוא צריך, חזר, מיד חזר לתוך העניינים, כל בוקר, כל יום, יושב, תמידים כסדרם, יושב שלושה סדרים, כמו שצריך, מרה, הלכה, משנה, מוסר, אמונה, תנ"ך, כל הדברים, חברותות, בנעימות, בשמחה, לא באיזה לחץ מטורף, פשוט תמידים כסדרם, לאט לאט מוסיף, כל אחד לפי הקצב שלו, מוסיף כל פעם. מה החשיבות של מה שאנחנו עושים פה? זה העומק הפנימי ביותר שעומד מאחורי הנסיעות הלא הכרחיות, הלא מוסברות, הלא נצרכות, אותם סוג, לא משנה איך שנקרא להם, בסוף בגללם לא עוברים ביקורת. זה השורה התחתונה, אבל אותנו, באמת חוץ מהביקורת, עם כל הכבוד שמטרידה את הדעת ומה יהיה והכסף וכו', בסופו של דבר אנחנו פה לא בשביל כסף ולא בשביל זה, אנחנו פה בשביל העניין. ואז אתה שואל את עצמך, מה באמת בשורש מה נמצא? וזה מה שנמצא בשורש. מה אנחנו עושים פה? מה החשיבות של מה שעושים פה? מה החשיבות של השעות, של הדקות? הגר"א אומר, כל מילה זה מצווה. כל מילה בלימוד תורה זה מצווה. אם היינו עסוקים בדבר הזה, אם היינו עסוקים בדבר הזה בצורה רצינית, לברר את הדבר הזה. נגידו, אבל אני לא יודע מה זה. אז לברר. צריך במקביל לעשות ולברר. לעשות כאמונת חכמים. כי אם יש דרך כזאת, ואם אומרים שצריך להשקיע בדבר הזה, וזה כולם אומרים וכולם יודעים, ואם כולם יודעים שבגלל זה עושים פחות צבא, אז קודם כל צריך לעשות את זה. אבל אדם לא רוצה לעבוד כמו איזה מכונה, אז תברר. אז תברר לעומק. אז תלמד, תשאל, מה לומדים בשביל הדבר הזה? אז תחרוש את אורות התורה ישר והפוך, ואת נפש החיים, ואת המהר"ל נתיב התורה. תחרוש את הדבר הזה ישר והפוך, עד שתבין מה אתה עושה פה. אחרת אתה לבך במקום אחד, ואתה במקום אחר, ופיך ולבך לא שווים. וזה דבר נורא מבחינת האישיות. אנחנו יכולים להרשות לעצמנו, איך אדם יכול להרשות לעצמו, חס וחלילה להיות... אז אף אחד לא עושה את זה במודע, ואף אחד לא מתכוון לזה. לא מתכוונים, אבל בסוף זה מה שיוצא. ולכן, באמת פה בדיוק, התפר הזה בין ה-10-12 אנשים שיכולים לא להיות פה, בגלל שבטוח יש להם סיבות אמיתיות וקריטיות וחשובות, לא נקרא לזה קריטיות, אבל חשובות שבשבילם היו נוסעים, גם מהצבא וגם ממקום עבודה, כי אלה החיים. אבל צריך כולנו לזכור שחז"ל אומרים דבר שהוא מתממש ממש כפשוטו, ודיברנו עליו פעם באריכות, אולי פעם, עוד פעם נזכיר אותו, ועכשיו רק בקצרה. כל המקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. אז קודם כל אני חייב לומר לכם לעצמי, אני לעצמי בלילות האחרונים זז מצד לצד על עצמי, כי אם העמיסו עליי את עול דרך ארץ הזה, אני לעצמי, קודם כל יש לי חשבון נפש מאוד גדול. כי אם אני זה חלק מהישיבה, והישיבה עכשיו, זה נקרא עול דרך ארץ. מה אני צריך עכשיו לדבר על משרד הדתות ועל ביקורת ולהתחיל לעשות פה סדקים כמו בצבא ולהתחיל לתת פה איזו שיחה מיוחדת? ללמוד סדר מוסר רגיל, שוטף, ללמוד בנחת, בשמחה, ברגיעה. אז אני אומר לעצמי, אני צריך להתחזק, קבל יותר עול תורה. כי אם העמיסו עליי עול דרך ארץ, אז משהו בעול תורה שלי כנראה נפגע. כי איך זה עובד? זה עובד בצורה מאוד פשוטה. פעם הערכנו על זה, הבאנו מקורות גם על הדבר הזה, המהר"ל אומר את זה, שכשאדם מקבל עוד תורה, בעולם הזה אין וקום. איפה שנכנס דבר אחד, הדברים האחרים אין להם מקום להיכנס. מהר"ל אומר, אין לך דבר שאין לו מקום, אחד. יש מקום אחד, ואין מקום לשני דברים על אותו מקום. עכשיו אדם צריך להגדיר לעצמו. אם הוא מגדיר לעצמו שהמקום שלו זה בית המדרש, המקום שלו זה התורה, המקום שלו זה הישיבה, זה המקום שלו, אז למרבה הפלא, וכל אחד פה בטוח הרגיש את זה פעם את הדבר הזה, יותר מפעם אחת, פתאום, למרבה הפלא, כל הסידורים שאתה בטוח שאתה חייב לסדר אותם, פתאום הם מסתדרים. זה ממש מדהים. אבל זה ממש, כמו השגחה פרטית, דברי חז"ל מתקיימים. יושב לך בראש, אתה אומר, עוד 4 ימים נגמר הזמן שצריך ללכת לביטוח לאומי, בוא נראה מה יהיה, ובינתיים...
רוצה להמשיך, עמוד, עוד פעם את העמוד של היום, את הסוגיה של מחר ואת החבות במוסר, ואני באמונה צריך לגמור את הספר, ואני פתאום אחרי יומיים זה טלפון, אבא אומר, תשמע, אני הולך ביטוח לאומי היום, אתה צריך לסדר משהו? אתה, סדר לו. אותו דבר, יש לו בבנק, הוא בטוח, הוא חייב, סדר, יש לו זה, יש לו ישראכרט, הוא לא יודע, עוד מעט נגמר התאריך, הוא לחוץ. הוא אומר, עזוב, עזוב, בוא מחכה וזה, עוד פעם, מרבה הפלא, מתקשר אליו מהפקיד, מהבנק, אומר לו, תשמע, יש פה שכן שלך, אני יכול לתת לו את זה במקומך, או זה, האמא שלך פה, אני יכולה לחתום, כן, תגיד לה שתחתום. פתאום הכל מסתדר, באמת זה ככה. תגידו, יש דברים שלא מסתדרים? כן, נכון, אתה, החיים הם, התורה היא תורת חיים, ויש דברים שלא מסתדרים וצריך בשבילה ניסוע, כן. יש דברים שאף אחד לא יכול במקומך, התאריך נגמר, זה בעייתי, אי אפשר לתת את התאריך. יש דברים רפואיים לא עלינו, יש דברים, אז בסדר, אז בשבילם יש, כמו שאמרנו, את האחוזים האלה שנוסעים ובאים ונגמר הסיפור. יש דברים כאלה. אבל יש מול זה כל כך הרבה דברים שהם דברים חולפים, דברים עוברים, דברים, לא דברים שטוב שהעולם עומד עליהם. סתם עניינים טכניים של העולם, שכל תפקידם בעולם זה רק לבדוק אותם אם אנחנו נמשכים אחריהם, או שאנחנו מושכים אותם אחרינו. זה כל התפקיד שלהם בעולם. שזה נמצאים בעולם הדברים האלה. יישובו של עולם, עולם חי, עולם... בהחלט, אבל עולם חי זה לא אומר שכל אחד צריך כל היום להתעסק עם כל דבר. זה טעות בתפיסה. באופן כללי, כן, צריך בנקים וצריך ביטוח לאומי, את הכל צריך, אבל לא כל אחד צריך בשביל כל סידור קטן, בשביל כל איזה אישור, לרוץ. היום הכל עושים בפקסים, באינטרנט, בזה, בזה, מה? צריך לרוץ לכל דבר. זה רק, זה פשוט כיף. זה פשוט סיבה לנסוע. אדם פשוט אומר, יופי שקיבלתי איזה סיבה לנסוע. ולא בגלל שהוא מסכן, לא בגלל שהוא חלילה כל כך רוצה לעקוץ את המערכת, אלא כי קשה לו ללמוד. אז הוא אומר, טוב שיש לי איזו סיבה מוצדקת, סתם אני אסע. אבל הנה, יש איזה משהו, צריך לסדר, אז כבר ניסע חצי יום לפני, ונחזור יום אחרי, ונעשה איזה גשר של יומיים, כי הרי אני לא מספיק מרגיש את מה אני עושה פה עם העול תורה הזה, וזה נקרא עול תורה, זה נקרא עול. אמרתי קודם, אני לא הולך להפוך את זה לאיזה משהו קל. עול זה כפשוטו, עול זה דבר ששמים אותו על, שמים אותו על הכתפיים, ומרימים אותו, כמו אלונקה שמרימים אותה. זה עול תורה, זה בדיוק העניין. זה בהתחלה עול, ולאט לאט, עם הזמן, זה פתאום נהיה, כמו שמזמינים בהזמנות לבר מצווה, אתה מוזמן לבר מצווה, אולן החביב של המצוות. זה בהתחלה עול, ולאט לאט זה נהיה חביב, ולאט לאט זה נהיה נעים, אבל רק אחרי שבהתחלה זה עול. מי שבהתחלה שם על עצמו את העול הזה, אומר, אני, גם אם, לא יודע מה איך אני מרגיש בפנים, לא טוב לי, לא כיף לי, רע לי, קשה לי, לא כיף לי, לא יכול. ובכל זאת אומר לעצמו, אתה חייב, זה אמיתי, זה נכון, אתה חייב, כן. ואז, לאט לאט, עם סבלנות, עם אמונה, ולא לחפש את התוצאות, דיברנו על זה לפני שבוע, לא לחפש תוצאות, או שבועיים, לא לחפש את התוצאות למחרת, הנה, הקדוש ברוך הוא. אתמול הייתי אמיץ ונשארתי ללמוד, תעשה לי את זה היום נעים וחביב. זה לא ייקח יום, זה לא ייקח יומיים, הקדוש ברוך הוא יבדוק אותך, שאתה באמת מתאמץ, שאתה באמת קורא את עצמך, באמת. אבל באיזשהו שלב, פתאום ההערה הזאת תגיע, אתה פתאום... פתאום כבר לא יהיה לך את הדבר הזה, אתה תתבאס מאיזה משהו שאתה צריך לנסוע. תגיד, אוף, לא רוצה, יש לי חברותה, יש לי זה, חבל לי על הזמן. פתאום זה יהפוך להיות דבר נעים, דבר שאתה רוצה בו. ועדיין יהיה רגעים קשים, כל הזמן יש רגעים קשים. אבל כבר זה יתחיל להשתנות, הדבר הזה יתחיל להשתנות, זה יתחיל להרגיש איך אתה מחזיק את עצמך, איך זה בונה אותך, איך זה בונה את העולם. ואיך פתאום עוד דרך ארץ נעלם, וזה מה שאתה רוצה לעשות, וזה מה שטוב לך לעשות. אז גם הנקודה הזאת, זה מנוף אדיר, שאנחנו יכולים לקחת אותו מהמציאות שאנחנו נמצאים עכשיו, כי בדרך כלל זה בבחירה חופשית, וכשזה בבחירה חופשית זה באמת משימה קשה מאוד. ועל זה דיברנו שבוע שעבר, אמרנו איך אדם בתוך החופש כביכול, מכניס את עצמו למחויבות, משימה אדירה,
נעימה ביותר, חשובה ביותר, אבל קשה. קשה. אבל זאת האמת. עכשיו, הקדוש ברוך הוא הביא לנו איזה מנוף, איזה מין קרש קפיצה כזו, בעצם נותן לנו איזה מקל, ואומר, אם קצת קשה לעשות את זה לפעמים לבד, אז בואו אני אעזור לכם. בואו אני אעזור לכם איזה תקופה. לא יודע, אנחנו לא יודעים כמה תהיה, כמה ימים, אולי כמה שבועות, איזושהי תקופה, שפתאום ככה זה יהיה, המסגרת תהיה ככה יותר, המסגרת תלחץ את זה. ובמקום, כמו שאמרנו, כאילו, לצאת נגד זה, אנחנו נתפוס את הראש ונגיד, אולי זה הזדמנות לראות שאנחנו בעצם מסוגלים ויכולים, אכן, גם כשכבר לא יהיה את החרב הפיפיות הזאת מתנוססת, אנחנו יכולים בעצמנו לעשות את זה לעצמנו. לקבל את העול הזה על עצמנו, ולהבין את החשיבות של מה שאנחנו עושים. ומי שיעשה את זה היום, אז גם בחיים אחר כך זה יהיה אותו הדבר. אם הוא יקבל עול תורה, יעבירו ממנו הרבה דברים שלא זה דרך ארץ, ובחיים זה פי כמה ממה שיש היום. זה כסף קטן מה שיש היום. וכל הסידורים, וכל העניינים, וכל הטכנוקרטיות שיש בעולם, הרבה דברים ייעלמו ויאפשרו לאדם לעשות בחיים דברים משמעותיים ולא דברים חולפים. וזו ההזדמנות שלנו באמת למנף, לקחת את זה באמת, לנסות לקחת את זה לקחת את זה בגדול, כשהדבר כמובן האחרון שהוא צריך עריכות, אבל לא יכול לומר בלי לומר אותו, זה הדבר הכי בסיסי, והוא כמובן תחושת האחריות, התחושה הזאת, ראיתי באיזה מקום, פרשת נוח, שדורשי רשומות אומרים, המקום הראשון שכתוב בתורה, ואני, אחר כך כתוב, מביא את המבול. דורשי רשומות אומרים, מי שחס וחלילה חי בבחינת ואני, הוא מביא את המבול. הדבר הכי גרוע בעולם, הכי הכי קשה בעולם לאדם, זה שהוא חי בבחינת ואני. ואני בצד החיצוני של אני. יש אני פנימי, אני העצמי, שלא פעם הזכרנו אותו מאורות הקודש. אני העצמי הפנימי שהאדם באמת חודר לעצמיותו, ואם הוא חודר לעצמיותו, כבר שעצמיותו קשורה לכל הסובב אותו, ולכל העם, ולכל העולם, אז האני מתמזג יחד עם העולם, וזה הופך להיות דבר אחד, ואין סתירה ביניהם. אבל אם האני או האני החיצוני, אז זה מביא את המבול. כי אם כל אחד חי רק בתודעה של הנוחיות האישית שיש לו, רק בתודעה של מה, אפילו שזה בתת מודע, אבל בתת מודע בסוף זה נהיה מודע, וככה חיים בסוף. חי רק בתחושה של מה טוב לי, איך זה מסתדר לי, מה נוח לי וכו'. הדבר הזה הוא דבר מאוד מאוד קשה, העולם לא יכול להתקיים ככה, העולם מקבל מבול, על דבר כזה העולם נחרב, העולם נהרס, וחברה נהרסת, וישיבה נהרסת, וכל דבר נהרס אם ככה חיים. אז אם זה בפן של הביקורת, אז זה בפן של האחריות. זה מתחיל בדבר הכי פשוט, שכל אחד באמת חושב, מבין שזה תלוי בו. זה לא, אני קודם כל אלך, אני קודם כל חייב לנסוע. האחרים הם כנראה בטח לא חייבים. ואם יש גם אחרים שחייבים, בסדר, מה, מקסימום, יקרה משהו לישיבה. ישיבה זה לא אני. ישיבה זה איזה מין גוף כזה כללי שנקרא ישיבה, זה לא אני. פה בעצם שאלת השאלות הגורלית של האדם כלפי החיים שלו בכלל. האם הוא והסובב אותו זה דבר אחד? הוא חלק מזה, יש לו אחריות כלפי זה. כשהוא מגיע לרבע לשבע בבוקר ואין חזן, אז הוא קודם כל יחשוב מראש, אולי לבוא בזמן כדי להיות חזן, כי חסר חזנים. ואותם שני אנשים או שלושה אנשים צריכים כל הזמן להתפלל, כיוון שהם היחידים שנמצאים פה ברבע לשבע. עזוב את התפילה ועזוב הכל, תחשוב רק על החברים שלך. תחשוב עכשיו רק על החברים, לא על הקדוש ברוך הוא, לא, בטח לא על הרב, על אף אחד אל תחשוב. רק על החברים שמסונג'רים בלשון העם, מסונג'רים יום, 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 בגלל רצונם שהישיבה תתנהל כמו שהיא משתדלת להתנהל, שזמנים זה קודש, והיום צריך להתחיל בשעה שקובעים שהוא מתחיל, אז ברבע לשבע צריך להיות הודו באוויר, כמו שאומרים בסגנון.
אם אדם יחשוב על זה טיפה, יגיד, בלה, באמת, מה, אני כל הזמן רק זה, אז יכול להיות שהוא יתנהל אחרת, כי הוא פתאום יבין, רגע, כמו שבכל דבר, כמו שאם אדם ביום שישי לא יבוא לעזור, סדר את הזה, אז הוא יגיד, רגע, אבל כשאני אגיע לשבת, זה בסוף יהיה מסודר שם, אז מי סידר שם? כמה אנשים שבאו ולקחו אחריות וסידרו לבד, שאני לא יודע כמה הם, כי לא הייתי שם. אולי הם היו הרבה, וזה לא היה נורא, אבל אולי הם היו מעט, היו צריכים לסדר את הכל לבד, אז לקח להם פי שלוש זמן. וככה בכל דבר, זה מיליוני תחומים קטנים של מטבח ושל תורנות, של אוכל ושל בית מדרש, של שטיפה ושל שטיפת הקרוון, ושל לראות אור דולק ולעבור ליד זה ולהגיד, בסדר, מאוד כמה שקלים לישיבה, זה לא אני, זה הישיבה, זה מין משהו כללי כזה של עם ישראל, בטח יש תורמים, בטח האמריקאים מחזיקים בצלע, לא, אין בעיה, לראות מזגן דנוג, לראות אור דנוג, לראות זה, לעזור את הבית מדרש, לראות, זה שלך, אם זה היה, אם היה עכשיו, היית אתה עכשיו מחזיק את הבית הזה, ואני צריך לשלם בסוף החודש חשבון חשמל, גם היית מתייחס ככה? אם זה היה ארוחת שלך, ארוחת שבת בבית שלך, עם המשפחה שלך, עם הילדים שלך, וגם היית בא בליל שבת ואומר, בוא נראה מי סידר, או שבאופן טבעי היית מסדר. זאת אומרת, זה הכל שאלה איך הראש עובד. אם הראש עובד בנקודת המבט, כאילו זה משהו כללי כזה, אבל אני לעצמי חי, אז זה מתחיל מהדברים הקטנים, ובסוף גם כלפי הנוכחות בביקורת, וגם בהיעדרות מביקורת, שברגע ששומעים, לוקחים מונית פשע גם אם תעלה 1,000 שקל, אין בכלל שאלה בדבר הזה, כי אחריות עכשיו של הכלל מוטלת על הזה, בכלל אין שאלה. אבל אני מבין שאנשים לא הבינו, אנשים הסבירו לי שהם לא הבינו את החומרה של העניין, אז אנחנו, בשביל זה עכשיו אנחנו מסבירים. אנשים לא הבינו שזה עד כדי כך, שזה באמת תלוי על אחד, יכול להיות חודו של כל, וזה יכול לשנות את הכל ולהוציא על זה, לפעמים לבחור ישיבה, סכום כזה של 200 שקל נראה לו זה. יכול להיות שאתה כבר חי כמה שנים בחיים, אז 200 שקל יחסית, דין פרוטה כדין 100, אבל אתה מבין שיחסית ל-70,000 שקל, אז 200 שקל זה לא הרבה, אבל יכול להיות שביחסית ל10 שקלים של השלט, אז 200 שקל זה המון, זה פי 20, אני מבין את זה. אבל בשביל זה צריך, להרחיב את ההסתכלות ולראות, אוקיי, 200 שקל מצד אחד, ומצד שני, מה עומד מצד שני? מצד שני עומד כל ה... זה, אבל זה קצה הקרחון. היותר לעומק, שלא קשור דווקא לסיפור כזה או אחר, היותר לעומק של כולנו, הוא באמת הנקודה הזאת. האם אני מבחינת אני לעצמי חי, ואז, לא יודע, אני לא יודע, אבל מזמן לא ראיתי, נגיד שיח תקלים. יש בזמן האחרון שיח תקלים? מישהו יודע? מה? יש או אין? שיח תקלים. זה מה? כן. רוצה? כן, בסדר, לא, אני פשוט לא... מתי יצא האחרון? כאילו שבזמן הזה אתה יצא. עכשיו יוצא בעזרת השם. סתם לא ראיתי, ברוך השם, חזר פה ברוך, יישר כוח, לא. ברוך השם, סתם, אני ככה לא ראיתי איזה כמה זמן, אמרתי, מקווה שזה לא נשכח. הנה, לוקח אחריות, חזק וברוך, חושב, על מה הוא חושב? חושב שיש חיילים, גם אני מחר יהיה בצבא, וישמח מאוד לקבל את זה, ויכול להוריד הילוך ולהגיד, שמישהו אחר יעשה, בסוף זה לא נעשה. אז אחד לוקח אחריות על זה, ואחד לוקח אחריות על זה, וכל אחד שם יד קטנה במקום שהוא יכול, אחד על המחשב, ואחד אחריות, מיליון דברים קטנים. בסוף נהיה חיים נעימים מאוד, כי בסוף לכל דבר יש לא רק את האחראי שלו, אלא את האחראי ספציפי, ועוד כולם ששמים יד. כל אחד על הדברים שלו, לא כל אחד צריך להיות בכל הדברים כמובן. כל אחד באופן טבעי נמשך לדברים מסוימים, ומתאמץ על דברים מסוימים. בסוף נהיה דבר אדיר וגדול, שכמובן כולו מתחיל מבית המדרש. כולו מתחיל מהאחריות לבית המדרש. מהאחריות לבית המדרש ברמה היומיומית הפשוטה של אווירת הלימוד, אווירה רוחנית שתהיה פה, שהיא ממשיכה לאווירה של כלל ישראל מכלל העולם, כמו שהתחלנו בהתחלה, של הבירור של הדבר המדהים הזה של מה זה תורה, מה אנחנו עושים פה, זה שאלת השאלות, מה אנחנו עושים פה. ולכן באמת בסופו של דבר זו הזדמנות פז שכל הזמן אנחנו עסוקים בה. אבל אם כבר נקלענו לדבר הזה ואנחנו כאילו בתוך איזה מין צוואר בקבוק מסוים שכאילו מלחיץ אותנו, בוא ניקח את האנרגיות האלה, את הדבר הזה, בואו ניקח אותו פנימה, בואו ניקח אותו באמת כדי
כדי להתרומם, כדי להגדיר לעצמנו יותר לעומק מה אנחנו עושים, למה אנחנו פה, וככל שנפנים את זה יותר ונשקיע בזה יותר, וביום יום פשוט נעשה את זה, נעשה גם אם בהתחלה לא מרגישים, פשוט נעשה והנשמע יגיע, נעשה ונשמע. ככה עם ישראל קיבל תורה, הוא קודם כל אמר אנחנו פה, אנחנו בפנים, אנחנו בפנים עם כל מה שזה אומר, עם כל המחויבות, והמחויבות היא בהחלט מחויבות, אנחנו לא חופשיים, אנחנו לא בקלות נוסעים ולא בקלות יוצאים מבית מדרש ולא בקלות אנחנו מוותרים לעצמנו על כל, על תפילה או על כל מה שזה לא יהיה. הדברים הכואבים האלה של להיכנס לספרייה פתאום באיזה 9-10 בבוקר ולראות פתאום מישהו מניח תפילין, אותי זה פשוט קורא את הלב, אתם לא יכולים להבין, כי אני לא זוכר מי זה ולא יודע מה זה, אבל זה פשוט קורא את הלב. זה יכול להיות אחד קורא לו פעם לא יודע, בכמה חודשים, זה יכול לקרות לכל אחד. בדרך כלל אחרי שאני מדבר על זה, אז קורא לי. זה החוק מרפי. אבל לפעמים זה יותר מפעם אחת, זה יותר מפעמיים. שהכואב הוא שאתה אומר, רגע, אתה יודע מה זה כוח של תפילה? אתה יודע מה אתה יכול פה לשנות, להזיז את העולם בתפילה שלך, בלימוד שלך? זה בעצם, על זה הדברים עומדים בעזרת השם, שכל הדברים האלה, כל מה שבאמת אנחנו עכשיו עוברים, יבנה אותנו, ירומם אותנו, ובשורה התחתונה, לאזור כוחות, תכלס, ביום יום, כדי להזכיר את מה שאמרתי בהתחלה, אנחנו ממש ממחר ב8:30 בבוקר עד 7:00 בערב, אנחנו בתוך המסגרת הזאת של חשש הביקורת, חוץ מהשעה וחצי של הפסקת הצהריים. כמובן שגם בשעות אחרי זה, כמובן שבצד האמיתי של הדברים אין צורך להיעדר למה שלא צריך, אבל בשעות האלה זה כמובן קריטי, אז אני מזכיר, בעזרת השם, משה סברי ירכז את הדברים, כל מי שזה, אבל לא יוצא מן הכלל, שלא יהיה לנו פה פדיחות עם הדבר הזה, כל מי שחושב שהוא חייב לצאת, אומר לו, אני מסוג א', ב' או ג', ניסו להגדיר את זה לעצמכם, הוא פשוט ירשום את זה ברשימה, נראה איפה אנחנו עומדים, וככה נחיה עד שנעבור את הגל הזה, ואחר כך בעזרת השם נוכל להפסיק את זה, וזה ימשיך להיות ככה כבר מהצד הפנימי והאמיתי של הדברים, לטובה ולטובה.